רגע לעבור. ברשות הרבנים, אישי הציבור, ראשי הישיבה, המשפחות הנכבדות והיקרות לנו מאוד. אצל בניו של אהרון נאמר, בכל בית ישראל יזכו את השריפה אשר שרף השם. יש אבל של יחיד, יש אבל של משפחה, יש אבל של יישוב, יש אבל של עיר, אבל יש אבל של הכלל כולו. וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף השם. יש דברים שלא צריכים להכיר ולא צריכים להרגיש את הבדידות או לא, הדברים הם מעל ומעבר לכל מה שרגילים ולכל מה שמכירים. מתוך איבוד הצלם האנושי לגמרי להגיע לשפל המדרגה שאי אפשר לתאר ולשער, זהו דבר נורא. ומאידך לראות את ההורים, האבות והאימהות, סבים וסבתות, שיושבים, איך הם מתפללים. הייתה לנו תפילה משותפת על צערם של ישראל ערב ראש חודש בכותל המערבי. זאת התפילה, את ההשפכות כזאת, בנקיות, בזכות כזאת, זה דבר נורא, זה דבר מראה על גדלות מיוחדת. לא רואים, עשתה את המעשה הנורא של אכילת נדב ואביהו.